שוכן בברומים אמצה מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות הקדושים והטהורים שמסרו נפשם על קדושת השם יעקב, נפתלי בן רחל גלעד, מיכאל, בת גלים אייל, בן איריס, אשורה השם ימקום דמם שנרצחו על ידי פני אדם הבאים לנשרנו מארצנו ולאחידנו ארץ אל תחסי דמם ואל יהיה מקום לזעקתם עד אשר ישקיף אדוני משמיים יחוץ על עמו ארצו ונחלתו זכותם תעמוד לישראל ולארצו ויקוים בנו הכתוב ארדינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור ויצרור החיים את נשמותיהם בגן עדן תהא מנוחתם וינוחו על משכבם ונאמר אמן.